ברוכים הבאים לפרק הראשון של הזכותון המצולם למפגין. פעמים רבות פונים אלינו פעילים ושואלים האם להפגנה שהם מתכננים נדרש רישיון מהמשטרה. פעילים אחרים מקבלים שיחות טלפון ששוטרים מנסים לשכנע אותם לא לקיים פעילות מחאה כלשהי ללא קבלת רישיון מהמשטרה. במקרים אחרים שוטרים מגיעים להפגנות ומנסים לפזר אותן בטענה שמדובר בהפגנות לא חוקיות שלא קיבלו את רישיון המשטרה. בפרק הזה אני אנסה לענות על השאלות החשובות שעולות בקרב מפגינים ומארגני הפגנות בנושא רישוי הפגנות. הדבר הכי חשוב שצריך להבין, לא לכל הפגנה ופעילות מחאה נדרש רישיון. רישיון נדרש רק אם מתקיימים כל שלושת התנאים הבאים. 1. משתתפים בהפגנה 50 איש או יותר. 2. היא נערכת תחת כיפת השמיים. 3. היא כוללת תהלוכה או נאומים מדיניים. החוק אינו מגדיר מהם נאומים מדיניים, אבל בית המשפט קבע כי הנפת שלטים, קריאת סיסמאות ושימוש במגפון אינם מהווים נאום. מכאן שלא נדרש רישיון להפגנה שמתקיימת תחת כיפת השמיים, אשר אין בה נאומים או צעדה, גם אם משתתפים בה למעלה מ-50 בני אדם. שימו לב, באזור משכן הכנסת נדרש רישיון להפגנה מכל סוג שהוא. אז הבנתי שלהפגנה שאני מתכנן נדרש רישיון. איך מקבלים רישיון להפגנה? אפשר להגיש בקשת רישיון להפגנה בכל תחנת משטרה, באמצעות מילוי טופס שנמצא בתחנות המשטרה ובאתר האינטרנט של המשטרה. את הבקשה צריך להגיש 5 ימים לפני קיום ההפגנה. אם ההפגנה דחופה, אפשר לבקש לזרז את האישור. עם זאת, כשמדובר בהפגנה מתוכננת, מומלץ להגיש את הבקשה מוקדם ככל האפשר, כדי להותיר זמן להתמודדות עם סירוב להתיר את קיומה, או עם תנאים בלתי סבירים שהתנתה המשטרה לאישור. חשש לסכנה לפגיעה קשה בשלום הציבור או בסדר הציבורי, למשל בשל מחסור בכוח אדם של המשטרה להבטחת ההפגנה, או חשש להתנגדות להפגנה מצד ציבור אחר או מהפגנות נגד, לא מצדיק סירוב לתת רישיון להפגנה, אלא אם קיימות ראיות קונקרטיות שמצביעות על ודאות קרובה לפגיעה קשה בשלום הציבור או בסדר הציבורי. גם כשיש ראיות כאלה, המשטרה חייבת לנקוט בכל האמצעים שעומדים לרשותה על מנת לאפשר את קיום ההפגנה על אף הסכנה הצפויה, למשל להגביל את משך ההפגנה, את מיקומה או את אופייה. מפקד המחוז לא רשאי להתחשב בדעות המפגינים או בנושא ההפגנה בעת קבלת ההחלטה. עם זאת, הוא רשאי לבדוק האם בקיום ההפגנה יש עבירה פלילית ואף לסרב לתת רישיון להפגנה שכרוכה בעבירה כזאת, למשל הסתה לאלימות, גזענות וכיוצא באלה. הפגנות עלולות לפגוע בשגרת החיים של התושבים שמתגוררים באזור ההפגנה, ואפילו לפגוע בחופש התנועה של העוברים והשבים. עובדות אלה כשלעצמן אינן סיבות לדחות את ההפגנה או להזיזה למקום אחר. המשטרה יכולה לדרוש שינויים במסלול ההפגנה, להגביל את מספר משתתפיה ולהתנות תנאים נוספים לקיומה רק כאשר מתקיימות נסיבות מיוחדות. המשטרה יכולה להתנות תנאים לקיום ההפגנה, אך החוק אינו מפרט את התנאים האלה. בית המשפט אישר כי המשטרה רשאית לבקש הצגת אישור ממחבי אש ומדה, ובמקרים שבהם מוקמת במה, אף אישור מהנדס קונסטרוקציה וחשמל. תנאי מקובל נוסף הוא מינוי סדרנים מטעם המארגנים, כל עוד שהדבר לא מטיל עליהם מעמסה כספית בלתי סבירה. בנוסף, המשטרה מבקשת בדרך כלל אישור של מהנדס בטיחות, אך היא לא רשאית להטיל על המפגינים את האחריות על השגת האישור ואת עלויות עבודתו של מהנדס בטיחות או של השוטרים שיאבטחו את ההפגנה. לעתים נדרשים המאפגנים להתחייב שלא יוצגו או יושמעו בהפגנה מסרים מסוג מסוים, למשל שלא יושמעו מסרים שפוגעים בשמה של מדינת ישראל. אין בסיס לשום דרישה שקשורה לתכנים של ההפגנה. ברור שאסור להשמיע תכנים שמהווים עבירה פלילית, כמו הסתה לאלימות או הסתה לגזענות, אבל זה לא קשור לרישיון להפגנה.
כמו כן, למארגנים אין אפשרות לשאת באחריות להתנהגותם של כל משתתפי ההפגנה, וכדאי לסרב לתנאי כזה על מנת להימנע ממצב שבו התחייבות כזו תשמש עילה לפיזור ההפגנה. חשוב להבין שאין חובה על מארגני ההפגנה לתאם מראש עם הרשות המקומית, והתניית רישיון הפגנה באישור הרשות המקומית איננה חוקית, כי אין בדין כל סמכות, כל מקור סמכות לדרישה כזאת. הסמכות לאשר הפגנות נתונה למשטרה ולמשטרה בלבד. במקרים שבהם ההפגנה כוללת הקמת במה ומופעים, עשויה המשטרה להתייחס להפגנה כאל אירוע תחת כיפת השמיים, כגון מופע אומנים. ההבחנה בין אירוע שנחשב להפגנה, למרות שהוא כולל סממנים של אירוע בידור, לבין מופע אומנים, אינה כל כך ברורה. אם הדבר אפשרי, רצוי להתייעץ עם עורך דין לפני הפנייה למשטרה לקבלת רישיון. בכל אופן, מומלץ כי מארגני המחאה יבהירו בעת הגשת הבקשה לרישיון, כי מדובר באירוע מחאה, גם אם משתתפים בו אומנים. מותר לקיים הפגנות או משמרות מחאה מול בתים פרטיים של אנשי ציבור, ועל הפגנות אלה חלים הכללים הרגילים בנושא רישוי הפגנות. עם זאת, בהנחיות של היועץ המשפטי לממשלה בנושא חירות ההפגנה, ישנם כמה כללים שמנחים את המשטרה כיצד לפעול במקרים אלה. כאשר מתבקש רישיון להפגנה מול ביתו של איש ציבור, שמשמש אותו אף בעבודתו הציבורית, על המשטרה לערוך את האיזונים הנדרשים בין הזכות לחופש הביטוי מחד לבין הזכות לפרטיות, גם של השכנים. אם ההפגנה טעונת רישיון ומתבקש אישור להפגנה מול ביתו הפרטי של איש ציבור, להבדיל ממעון רשמי כמו בית הנשיא או בית ראש הממשלה, המשטרה יכולה לסרב להעניק רישיון להפגנה אם קיימות חלופות אפקטיביות לערוך את ההפגנה במקום אחר, כגון מול משרדו. אם מתקיימת משמרת מחאה מול ביתו הפרטי של איש ציבור, כלומר הפגנה שהיא לא טעונת רישיון, המשטרה יכולה לבקש מהמפגינים להתפנות תוך זמן קצר, שיקבע בהתחשב בהפרעה לשכנים שגורם את המחאה. הנחיות היועץ המשפטי מבחינות בין עובד ציבור שהוא נבחר ציבור, לעובד ציבור שאינו נבחר ציבור. לא יותרו הפגנות מול ביתו של עובד ציבור שאינו נבחר ציבור. הניסיון מלמד כי ניתן לשאת ולתת עם המשטרה על תנאי הרישיון. אם אין הסכמה, אפשר לעתור לבג"ץ. למשטרה אין סמכות לזמן לתחנות המשטרה אזרחים, כאשר המטרה היחידה היא לעמוד על כוונותיהם של פעילים שמתכננים פעילות מחאה ולקבל מידע על תוכניות כאלה. זימונים מסוג זה מהווים ניצול לרעה של סמכויות החקירה שנתונות למשטרה, שתכליתן היא לחקור עבירות ולטפל בפשיעה. למשטרה גם אין כל סמכות להניע אזרחים מפעילות מחאה עתידית באמצעות קיום שיחות טלפון איתם, שכל מטרתן היא להרתיע אותם מהשתתפות במחאה לגיטימית. גם מפכ"ל המשטרה שותף לדעה זו, וקבע שאם שוטר ממשטרת ישראל יעשה שימוש בהליך ההידברות על מנת להניע את משתתפי המחאה מלממש את זכותם להפגין, וחמור מכך, ינקוט בלשון מאיימת ובהפעלת לחץ פסול לצורך כך, הרי שפעל שלא כדין, והוא צפוי לעמוד לדין משמעתי המתחייב בנסיבות העניין. מכאן, אדם שזומן לחקירה במשטרה על מנת לברר את כוונות המחאה העתידיות שלו, או הופעל עליו לחץ מכל סוג שהוא, כדי שימנע מלהשתתף בפעולות מחאה, יכול להגיש תלונה ליחידת תלונות הציבור של המשטרה. תם החלק הראשון שמדבר על רישוי הפגנות, בחלק השני נדבר על התנהלות במהלך הפגנה.